עכשיו הנה יש כאן רכב שבעצם משהו קרה לפגוש ועכשיו אנחנו הולכים לראות אותו והם עושים לו שיפוץ, זה מה שעושים? כן. שלום, שמך? נסים יסין, המחך של מזרח גשר כרמיאל. הגיע אליי בוקר בבוקר CX5 עם דפיקה בבגוש. אנחנו משפצים אותו, מפרקים את הבגוש בחוץ. אני יכולה להסתכל רגע לצלם? משפצים אותו, היה עפון, אנחנו עשינו יישור. היישור שלנו יישור פלסטיק בלי חומרים. אנחנו עושים עבודה טובה, מפרקים את החלק בחוץ, צובעים בחוץ, אחרי זה מרכיבים אותו ומחזירים אותו לקדמתו. והוא נראה כמו... הוא חדש, כמו כאילו לא נגע. אף אחד כאילו לא נגע באופן אורגינלי. אנחנו פה עובדים עם חומר אורגינלי, וחומר צבעה של בסיס מים, ואנחנו עושים עבודה רק טובה. תודה רבה לך.